אבל יש מסעדנים, חברים, שהחליטו לפתוח טייקאווי עוד לפני שנותנים להם את האישורים האלה. אנחנו... בעלי הקוסם. בעלי הקוסם. אהלן, אריאל רוזנטל. שמח. מה העניינים, אריאל? כן, בוקר טוב. בסדר, בוקר מה, טוב. מה, אתה לא יכול להתאפק? זה מורכב, זה מורכב מאוד. אני חושב שקודם כל, כל הסגר הראשון והסגר השני שמרנו על פי הכללים וההנחיות. וגם עדיין, אנחנו פה שומרים בקוסם על כל ההנחיות ועל כל הכללים. אבל מבחינתי לפחות, אני רואה שכל ההחלטות שמתקבלות הן קצת איטיות מדי וקצת לא ברורות מדי וקצת מעורפלות מדי. ואם גם ככה פותחים ביום ראשון, אני לא רואה שום סיבה שבעולם שנמשיך לסבול ולעבוד בצורה שהיא לא צורה. דרך אגב, גם משלוחים שעד עכשיו היה מותר לעשות, אז אם יש פה 100 שליחים שבאים, גם השליחים הם אזרחים ובני אדם. גם הם יכולים להדביק ולהידבק. כן. מה שאני כן הצעתי, זה בעצם ש... ראש העיר יקבל את המנדט ממשרד הבריאות, יחד עם פרופסור גמזו, יחד עם ססה ביטון, ושיגידו, מי שעובד עם תו ירוק, סליחה, מי שעובד ברמזור, כן, אבל אריאל, אתה מוסד ידוע, אתה מכבד את החוק. אני יודע, אבל רק אני יודע, תשמע, זה איבנט מה שאתה עושה עכשיו. זה איבנט פומבי מאוד משמעותי. זה איבנט, אנחנו עדיין שורים על החוק. כן, אנחנו עדיין שורים על החוק. אנחנו שורים על החוק. אנחנו מסומנים פה בשתי מטר, יש כאן בחורה, שתי בנות שרק שומרות על הסדר ועל הארגון, ומודדות שתי מטר, 20 אפילו, לקחנו עוד 20 סנטימטר קדימה. אנחנו עיר ירוקה, אנחנו בתו הסגול, אין שום סיבה שבעולם שלא נפתח ונתחיל לצאת מהסגר ביחד. זה לא נגד הממשלה, זה עם הממשלה. זה לא נגד העירייה, זה עם העירייה. אנחנו גם עיר ירוקה וגם תו סגול. שני הדברים האלה ביחד, צריכים לאפשר לפתוח. ואתה לא חושש, אתה לא חושש מהפקח שיגיע עוד שנייה עם הפינקס? אני מקווה קודם כל שהוא לא יגיע, אבל אני מקווה שכולם מבינים שאם העיר ירוקה ויש תו סגול, ואנשים עובדים בצורה מקצועית ונכונה, אני מאוד מקווה שהוא לא יגיע. ואם הוא יגיע, אני אבין אותו, אני אקבל את הדוח באהבה. אני לא יכול יותר לקום בבוקר, לפתוח שם חדשות ולשמוע מה שלומי. אני חייב לדעת ששלומי טוב, שאני עושה את שלי, ואני שומר על החוק. אני שומר על החוק. ממש ככה. אתם מוזמנים לבוא לאכול ולראות. תגיד, מה המצב הכלכלי של העסק? סגר שני, כמו שאתה אומר, בכל זאת, את העסק מאוד מרכזי, מאוד ידוע, עם שם, כל החבילה, כמו שאומרים. ברשותך, מה המצב העסקי שלך? ברשותך כרגע, אני לא חושב שזה יום לדבר על כלכלה. לא, אני שואל אם אתם בסדר, אני שואל אם צפתם, אם צפתם משהו. אנחנו בסדר, אני קוראים לזה חתול רחוב, יש לי אופן הישרדותי, אנחנו מתוקתקים והכל בסדר. אנחנו כרגע עסוקים בלשמור על ההנחיות, בלהיות פה, לראות שהכל עובד כמו שצריך. אני אישית פה מחמש בבוקר. אנחנו כרגע עסוקים בלתת שירות טוב, אוכל טוב וחיבוק וירטואלי מרחוק. וזה אני עסוק היום. יפה. האמת שאתה לא הפלאפל היחיד, אולי ראית את זה אצלנו, שעושה את העניין הזה של השני מטר וטייק אווי למקום. ראינו את זה לפני שלושה ימים או משהו כזה. איפה זה היה? בנס ציונה, נדמה לי. גם פלאפליה שהעירייה זרמה איתו לגמרי, נתנה לו את המרחב, לא נתנה לו דוחות. האמת היא שהייתי כל כך עסוק במשלוחים, וכל כך עסוק שלא פתחתי לא וויינט ולא לא חדשות לשנייה. בושה. התעדכנתי בלילה לפני השנה, אבל פשוט לא היה לי זמן לראות אתכם. אני מקווה שאתה תחזור לזה.